לרובנו, במיוחד להורים שבינינו, המראה של תינוק בוכה גורם לנו לרצות ללכת אליו, לחבק אותו, לנחם. אבל יש טקס דתי אחד שנערך מדי שנה ביפן, שכל המטרה שלו היא דווקא לגרום לתינוקות לבכות. הנה. כן, הטקס הזה נקרא נאקי סומו, הוא נערך ביום שבת האחרון ביפן, ועכשיו אנחנו ננסה להבין מה זה הטקס הזה ולמה האימהות שם כל כך שמחות. שלום לפרופסור ניסים אוטמזגין, מומחה ליפן ודיקן הפקולטה למדעי הרוח האוניברסיטה העברית. מה שלומך? שלום. מה בעצם ראינו עכשיו? מה שראינו זה בעצם המקדש שהופך לחוויה. Mm-hmm. דובר על טקס שעל פי הסיפורים נמשך במשך מאות שנים, וחזר, התחדש עכשיו אחרי הקורונה. כן, השנה הוא נערך פעם ראשונה שוב אחרי ארבע שנים שהוא לא היה? נכון, אחרי, ארבע, אחרי הפסקה של ארבע שנים. שילדים מובאים למקדש, ויש מהן משחק סומו כזה כאילו ביניהם. עכשיו, הקונטקסט התרבותי הוא די ברור. הילדים, תינוקות חדשים שנולדים ביפן, מובאים אל המקדש להכיר את עצמם לאל, לקאמי. זהו טקס שהוא מאוד מאוד מקובל. מידך, גם הרעיון של המקדש כאזור חווייתי תרבותי ולא איזה מקום רוחני כזה מאוד רציני, זה גם דבר שהוא מאוד מקובל ביפן. פסטיבלים נערכים במקדשים. כן, אבל לפני שנצלול באמת לפסטיבלים, בוא ננסה להסביר ממש ספציפית על הטקס הזה. כלומר, התינוקות מובאים לשם, הם... מה בעצם קורה שם? יש שם תחרות מי בוחר ראשון, מי בוחר יותר חזק? למה הם בכלל צריכים לבכות? מה קורה פה? אז הם מובאים למעין זירה כמו זירת הסומו, שהיא זירה עגולה ויש שם שופטים של לבושים. הרבה פעמים אפילו מביאים מתפקי סומו להחזיק את התינוקות, מביאים תינוק מול תינוק ורואים מי בוחר ראשון. עכשיו, הבכי הוא לא דבר עצוב בקונטקסט הזה, כמובן. ראינו חיוכים שם של האימהות, הן נראות מאוד מברכות על הסיפור הזה. לגמרי, זה נתפס כמשהו תמים, כמשהו טבעי, כמשהו יפה, כמשהו שהוא פורח, ילדים חדשים. בכלל, אין הרבה ילדים ביפן בימים האלה, אז בכי של תינוק זה דווקא סימן טוב. כן, שיעור הפריון שם, הילודה, באמת לא גבוה. אז בעצם האימהות רוצות שהתינוקות יבכו כסגולה, לחיים ארוכים, כסגולה לבריאות. כסגולה לבריאות, לנמרצות. בעצם מדובר על להביא את התינוק אל המקדש, להכיר אותו לאלים, ולאפשר איזושהי חוויה תרבותית או חוויה כיפית. גם בשביל, אולי לא בשביל התינוקות, אבל בהחלט בשביל המשפחות. בוא נשמע דברים שאומרת אחת האימהות, וגם את הרציונל מאחורי זה, הנה. סוגוי, אנו, אויה נוחו, תנושימי, תנושימסתם מוראי משה, הוני ונקונה, פלו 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 יתה, שקרה הייתה, ובא, נאיתה משתה כדו, נמו, נה, אישו כמי, איפאי נאיתה נודה, כולי דה, גנקי מסודה תקלו כאן? אנו, אהרי קוראי כאלה, זה נה, אקצ'ן נו, נקי גוי תהיה נו, זה נה, פרי, מושיני נקי גוי תהיה נו, פרי, ג'קי וחראו תו, יוארי תורי משתה. それを神様に聞きを読んでいただいて健康にたくましく育っていくようにという思いで行っている信じでございます。תראה, לעיניים הערביות, הטקס הזה נראה, איך נאמר, קצת מוזר. היפנים מבינים את הדיסוננס הזה שיש פה... בהחלט, אני חושב שהם מבינים. בשיחה שהייתה לי פעם עם כהן דת שינטואיסטי ביפן, שהוא ניסה להסביר לי על השינטו ועל החיבור לטבע, הוא הסביר לי את זה, זה ממש כמו שתינוק מחייך, או כמו שתינוק בוכה. יש שם משהו שהוא לא מתוחכם, אבל משהו שהוא מאוד טבעי, ומשהו שהוא נוגע ללב. אני חושב שבהחלט שהם מבינים, וכפי שהאימא כאן סיפרה, מדובר על משהו שהוא מאוד מאוד חווייתי, ובכלל סומו, סומו זה ספורט מאוד מאוד נחשב. כן, איך זה קשור בכלל לטקס, איך זה מתחבר? אז מנסים לחבר בין שני הדברים. אני חושב שכאן הסומו, הוא זוכה... מנסה לחדש את הפופולריות שלו. הוא מפסיד הרבה מאוד קהל בשנים האחרונות לבייסבול ולכדורגל שהרבה יותר פופולריים. אז הרעיון הוא שכאן, בואו נחבר את הכל ביחד. יש פה טקס שהוא בתוך המקדש, יש פה ילדים ויש פה לוחמי סומו. וזה קורה באמת בתוך מקדש של דת השינטו. איפה, מה המקום שלה ביפן ומה גם סוד הקסם שלה? אולי היא קצת אחרת בהשוואה לדתות אחרות, נכון? נכון, שונה. נכון. זאת אומרת, ביפן אנחנו מדברים על עירוב של דתות שונות או של תפיסות דתיות שונות, של מקדשים שינטואיסטיים לצד מקדשים בודיסטיים, לפעמים אחד בתוך השני. הטקס הזה נערך בעיקר במקדשים שינטואיסטיים. המקדש המרכזי נקרא סנסוג'י, שנמצא במרכז טוקיו, ויש גם הקשר דתיים, כפי שראינו את כהן הדת מספר, שהאל, שהקאמי שומע את קול בכיו של התינוק, זה מאיר אותו, וזה גורם לו
לברך אותו. זה סוג של ברכה. עד כמה הטקס הזה נפוץ עכשיו? כלומר, זה לצורך העניין נפוץ, אם אני מנסה לעשות איזושהי השוואה כמו ברית מילה פה? כלומר, זה איזשהו משהו שבאמת הוא תרבותי מושרש עמוק, או שזה משהו שעושים, עושה סקשן מסוים של האוכלוסייה, פלח מסוים של האוכלוסייה, והוא לא בציבור הרחב. יש הרבה מאוד טקסים ביפן, גם טקסים שינטואיסטיים וגם בודהיסטיים, והאמונה היפנית היא לא מה שנקרא mutually exclusive. זאת אומרת, זה שאתה עורך טקסים בודהיסטיים לא אמור למנוע ממך לערוך טקסים שינטואיסטיים. אז הייתי אומר שמרבית האוכלוסייה במהלך חייהם מקיימים כל מיני סוגים של טקסים, גם טקסים בודהיסטיים, כשהיפנים נגברים הם עורכים טקסים בודהיסטיים, כשהם נולדים הם עורכים טקסים שינטואיסטיים שמביאים את התינוק למקדש, וגם במהלך החיים הם מבקרים גם כאן וגם כאן. זאת אומרת, התפיסה הדתית של יפן, בכלל, דתות יפן הן מאוד ידידותיות למשתמש, מהבחינה הזאת שהן חווייתיות, הן אופציונליות, ואין חובה. ועד כמה יפן היא באמת מדינה דתית? כלומר, היא הרבה אנשים מאמינים בדת מסוימת, או שהיא יותר חילונית? זאת שאלה מצוינת. השאלה, איך אנחנו תופסים את האמונה? האם הם מאמינים באלים, מאמינים באלוהים? התשובה היא לא. אבל האם הם מקיימים פרקטיקה דתית? האם הם הולכים למקדשים? דת כתרבות. דת כתרבות, אז התשובה היא בהחלט כן. אוקיי. פרופסור ניסימות מזגין, מומחה ליפן, דיקן הפקולטה למדעי הרוח, האוניברסיטה העברית. תודה רבה על השיחה המעניינת הזאת. תודה. תודה רבה.